שלום לכם, אנחנו חדשות רמב״ם. גל התחלואה השני של נגיף קורונה נמצא בעיצומו ומציב אתגרים רבים בפני מערכת הבריאות בכלל ובית החולים בפרט. לאחרונה הגיע לרמב״ם שר הבריאות החדש, חבר הכנסת יולי אדלשטיין, כדי לעמוד מקרוב אחר ההיערכויות של בית החולים באופן כללי, ובפרט אחר האפשרות שבתרחיש מסוים ישמש בית החולים התת-קרקעי על שם סמי עופר כאתר קליטה אזורי לחולי קורונה. השר, מלווה בהנהלת רמב״ם, נחשף לתרגול הצוותים כחלק מהחותם למשימת הטיפול המורכבת במטופלים אלו. כעת נעבור לעניין משמח יותר, גם בתקופה לחוצה, עם מגבלות על התכנסויות ואירועים. מוסד רפואי כמו הקריה הרפואית רמב״ם לא יכול לוותר על מסורת חשובה שמוכירה את מנהיגי הרפואה שפעלו פה בעבר, או פעילותם, ביסיסה את המצוינות והיכולות של רמב״ם העכשווי, כפי שאנו מכירים היום. לאחרונה התקיים טקס מעגל מנהיגי הרפואה לציון פועלו של פרופסור דניאל רייס, מנהל המחלקה האורתופדית ומי שנמנה על אחד מפורצי הדרך בתחום הניתוחים האורתופדיים. נספר לכם שכדי להימנות על מעגל מנהיגי הרפואה ברמב״ם, על הרופא להיות מי שתרם תרומה משמעותית לפיתוח הרפואה הקלינית ולקידום המחקר הרפואי בבית החולים ומחוצה לו, וגילה מנהיגות יוצאת דופן בתחומו. הנה דברים שנאמרו במסגרת האירוע המכובד. פרופסור רייס, אני מאחל לך הרבה אושר והצלחה, ואין ספק שאתה ראוי לכבוד שאתה מקבל עכשיו. מה אני אגיד לך, דני? בחיים לא שאלתי אותך, דני, תמיד פרופסור רייס. אני כל כך אוהב אותך, כל כך מעריך אותך. תחיה לנו הרבה שנים. זו עוד הזדמנות להודות לך על כל אלה ולאחל לך רק טוב. ואיגוד אורתופדי נותן חסות, אנחנו מקימים קרן דניאל רייס. באיגוד האורתופדי, מלגות להשכלה למתמחים. כעת נעבור לסיפור המרכזי. למרות נגיף קורונה שמשפיע על התנהלות של בתי החולים בכל המדינה, עדיין שמור תפקיד חשוב לטיפול בחולים המשתייכים לאוכלוסיות חלשות. כזהו סיפורו של עבד אל קרים, שחוגג בימים אלו יום הולדת 3. מעזה, והדרך הלא פשוטה שעבר בסיוע צוותים רבים כאן אצלנו מרמב״ם לטיפול במחלה קשה. ממנה הוא סבל. אנחנו מכירים אותו מגיל חודשיים לערך, הוא נולד עם מחלת כליה ואי ספיקת כליות כמעט מהלידה. בבירור שהוא עשה התברר שיש לו מחלה גנטית שגורמת לציסטות בכליות ולעוד תופעות כגון סכרת. הבחנו את זה בעזרת בדיקה גנטית שעשינו אצלנו במסגרת מחקר, וכך הם לא היו צריכים לשלם על כך. הילד התקדם בהמשך לאי ספיקת כליות סופנית שצריכה דיאליזה. בהתחלה טיפלנו בו בדיאליזת בטן, שזה חלק ממערך שהקמנו לטיפול בדיאליזת בטן בילדים תושבי עזה, שלא יכולים לעשות שם דיאליזת דם אפקטיבית. והיינו צריכים לעבור לדיאליזה דרך הדם, שמצריכה אותו להיות בבית חולים כמעט כל יום לבצע אותה. ברגע שהוא הצליח לגדול ולהגיע למשקל מינימלי להשתלה, שזה בערך 10 קילו, התחלנו להתקדם לכיוון השתלת כליה, כאשר האופציה בעצם יחידה לתרומה הייתה שאימו תתרום לו. האימא שמתאימה התנדבה לעבור את כל הבדיקות לצורך תרומת כליה. מה פקרת שפיה מרטין من حد من خلق وانا مصر ان اعط والحمد لله كان التطابق عنده وعندك انه احنا توام مش ولد ومش ام وابنها والحمد لله. התאמה ביניהם היא כל כך גדולה שזה כמו תאומים זהים. זאת אומרת, מבחינה גנטית הם זהים, מה שמעלה מאוד את סיכויים להשתלה מוצלחת. באותו רגע פניתי למשרד הבריאות הפלסטיני על מנת לקבל התחייבות, כי הילד מטופל על חשבון הרשות הפלסטינית, ולצערנו משרד הבריאות הפלסטיני סירב לתת התחייבות, ואז לא הייתה לנו ברירה. המשפחה, האימא במיוחד, האימא מאוד נלחמה וביקשה שכן לעשות את ההשתלה. כאן התגייסה עמותה ישראלית ערבית לעזור לתרום את הכסף. פנינו לעמותת לחשוב על האחר, ברשותה של ע'דיר, ולטובתנו, ובאמת
הערכה מאוד מאוד מכל הלב שרדיר וכל הצוות שלה, של העמותה. תוך 6 ימים קיבלנו את הסכום של השתלת כליה. ההשתלה, כבר עמדנו לבצע אותה, ואז פרצה מגפת הקורונה, והחלטנו לדחות את זה בשביל לא לסכן את הילד ואת האימא ואת הצוותים. האימא נאלצה להישאר פה למשך כל תקופת הקורונה, כל הגל הראשון, מכיוון שכל חזרה שלה לעזה הצריכה בידוד שם, וחזרה שלה לפה בידוד פה, וכל הסיפור לא התאפשר. ולאחר שהגל הראשון של הקורונה דאח, התקדמנו להשתלה. ובהפוגה הקצרה שהייתה לנו בין הגל הראשון לגל השני, הספקנו לעשות השתלת כליה מן החי. הניתוח שלה בדבר בהצלחה, השלב הראשון הינו לקיחת הכליה מהאם. הניתוח הזה נעשה על ידי פרופסור אסליה בהצלחה רבה. ובשלב השני הכנסנו את עבד לחדר הניתוח, הוצאנו את הכליה הימנית שהייתה כליה ציסית ותפשה מקום, על מנת לאפשר לכליה הגדולה של אמו להיקלט בגופו. ההשתלה הייתה מוצלחת מאוד. הילד נכון להיום, כחודש לאחר ההשתלה, מרגיש מצוין, יש לו תפקוד כליה תקין לחלוטין. הוא עולה במשקל, הוא מתפתח נהדר, הוא בעצם נראה כילד רגיל, ומי שיראה אותו לא יוכל לזהות שהוא היה כל כך חולה ועבר השתלת כליה. צריך לציין שבהשתלה הזאת היו מעורבים צוותים רבים בכל בית החולים. זאת פעולה מערכתית מורכבת עם לוגיסטיקה מורכבת שמעורבים בנפרולוגים ילדים וכירורגים ילדים וכירורגים כלי דם ומחלקת ילדים א' וטיפול נמרץ ילדים וצוות פארה רפואי גדול, דות סוציאליות, דיאטניות, פסיכולוגיות, מעבדות ועוד ועוד ועוד. אני לא רוצה לנקוב בשמות כדי לא לשכוח אף אחד, אבל זה מיזם מערכתי מאוד גדול שמטרתו להציל חיים. ואני שמחה שהפעם הכל עבר בשלום והניתוח עבר בהצלחה. אני חושב שצריך להודות פה לעמותה, לחשוב על האחר, שאפשרה בעצם את ההליך ההומני הזה, ואפשרה לאבד חיים כמה שיותר דומים לחיים של ילד בריא אחר. كل احترام لهم انا لا ولا للحظه حسيت حال ان انا غريبه بلاد يعني انا حاسه ببلدي وزياده من كل النواحي من ناحيه الطاقه من ناحيه اهل هنا كله كل شيء تمام يعني ما توقعتش هذا اللي انا فيه ما توقعتش كل اللي يصير من حواليا عملت العمليه كله ساعدني كله وقف حد لحد يعني ما صرت كويسه وشكرا للجميع וזה הזמן שלנו שוב להגיד תודה ללא מעט צוותים שלקחו חלק בהצלת חייו של עבד. זהו, הגענו לסוף המהדורה, וזה הזמן שלנו להזכיר לכם שאת המהדורה הזו וקטעים ממנה ניתן למצוא ברשתות החברתיות שלנו, פייסבוק, טוויטר, יוטיוב ואינסטגרם, שם גם תוכלו לשתף, לתייג ולכתוב לנו בתגובות. אנחנו גם בגוגל, חפשו חדשות רמב"ם בשורת החיפוש, עברו ללשונית סרטונים, אנחנו מחכים לכם שם. עד למהדורה הבאה. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.